שלום חברים, היום אני הולך להראות לכם איך לעשות את הטרנד שעשיתי בסרטון שעבר. אז כן, אתם הולכים ל-IBIS Paint ולוחצים על זה. עכשיו אתם הולכים לפה ועם איזה צבע שאתם רוצים להתחיל. אני רוצה להתחיל מצהוב כזה. אני לוקח סקרין שוט. רגע. עכשיו אנחנו עושים רק את זה. ככה. ואז אנחנו עושים save to photo. אז אנחנו הולכים לשכבות ועושים לא. עושים פה ולוחצים על זה. תעשו cancel ושוב. עכשיו תעשו edit selected photos. לי זה פשוט עשה את זה, לכם זה לא יעשה את זה, אז תבחרו. עכשיו תעשו ככה. עכשיו תעשו background removal. עכשיו תעשו את המינוס, תלחצו על מינוס, ואז תעשו ככה. אחד פה, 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 אחד פה. עכשיו אנחנו נעשה את הפלוס ונסמן. תעשו עוד מינוסים פה, פה, פה ופה. עכשיו נעשה את הפלוס. אם זה עושה לכם קצת יותר מעקבים, תעשו עוד מינוסים, וזה גם ישנה. עכשיו אנחנו עושים ככה, הולכים לפה, אחרי שאנחנו לוחצים על זה, שאנחנו על התמונה, אנחנו לוחצים על החצים האלה, על 4 חצים, והולכים לפה, ועושים ככה, ושמים את זה פה. עכשיו תעשו בשכבה 1 את הדמות שלכם. לי אין באמת דמות, אז אני פשוט אעשה. אז אנחנו הולכים לצייר את הדמות שלנו. עכשיו תבחרו איזה. עכשיו תעשו היידרופר. ותעשו את זה שאתם רוצים. עכשיו חשוב שזה יהיה פה, בשכבה 1. עכשיו תציירו, לא יודע. אתם רוצים, לא יודע, פנים, תציירו פנים נגיד. תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אחרי שאתם עושים את זה, אתם הולכים לפה, לא, ואתם לוחצים על אחד מהשכבות, ואני חושב שעושים אז אתם לוחצים על 2 ואז עושים את החץ כזה עם את החץ למטה וזהו. עכשיו אחרי זה שאתם עושים את זה, אנחנו הולכים לפילטר, ואז אנחנו רוצים לעשות saturation lightness, ואז זה פשוט יעשה כך. זהו. זה כל מה שאתם צריכים לדעת. שזה פשוט יעשה ככה.